גם אם רק ליממה. הייתי מנסה להבין איך לשמור אהבה, כי כמה אפשר להשתכר על הבר, להיזכר כמה אהבתי אותה, אבל דבר לא נשאר. אם אני הייתי גבר, לא הייתי מפזרת זרעי לכל עבר. הייתי מנסה להבין קודם כל מי את באמת, ולא להסתכל עלייך מבעד לעיניים של גבר עם פילטר דמוי ומת. לא הייתי מקטלג אותך בקטלוג נבוב, הרי זה היה הופך אותי לגבר נרגן ועצוב, כי גרושה, שבורה או רווקה נואשת יסתירו ממך נפלאותה של אישה, גם אם יפה וכובשת. ולכן לא הייתי פונה אלייך היי, מה קורה סקסית? סתמי, אלא שואל שלומך ומקשיב, לא סתם מחקשת, תסתמי. ולפני הכל הייתי בודקת מידותייך הטובות, ולא את מידות הג'ינס והחזיות, כי היקף אישה וסך נפלאותה לוקח זמן להבין את כל מורכבותה. ולכן הייתי מסתכל לך קודם כל בעיניים, כי כמה אפשר לרדוף אחרי תחתים ושדיים, כי בעיניים שלך נמצאות כל התשובות לאהבה. הייתי נותן לך סיכוי אמיתי, למרות שבכמה דייטים לא אחת נחלתי אכזבה. ואם כבר מדברים על דייטים, שמישהו יסביר לי מה זה הקטע החדש הזה שלה להיפגש באמצע? באמת? כי אם אני הייתי גבר, לא הייתי מעז אחרי 2 שורות לשאול אותך, את נהדת מאוד תקווה לך להיפגש באמצע צומת קטנות? לא! הייתי מנהל שיחה ראויה ועמוקה איתך, לא מבקש צילומי גוף ומתחיל משחק מלוכלך. ואם הייתי מרגיש את הדגדוג הנעים הזה בלב, הרי היה זה סימן מובהק שראוי להתקרב. יש כאן סיכוי אמיתי לאהבה. אז למה לספור קילומטראז' בדלת ולחשוב שזאת כזאת הקרבה? להפך, הייתי נוסעת אלייך ומתענג במהלך הדרך לליבך, מזמין אותך לקפה בתקווה שהפעם זה ילך. ואם כבר קפה, עוד משהו שלא הבנתי, מה זה לשלם חצי חצי? כי אם אני הייתי גבר,